ביום שישי האחרון היה יום חג עולמי. נולדתי בצ'ז, אז העליתי את הסרטון הזה. לא שמישהו ביקש, אבל אני צריך עוד צפיות, אז החלטתי לעשות סרטון הזה, עשיתי אותו. כן, תנו. אוקיי חברים, אז זה היה בעצם תהליך יחסית פשוט. זה התחיל בעצם מצילום התמונה. בחרתי באביזר הזה כי הוא צבעוני ואני אוהב צבעוני, ווואו אני נראה שמן פה אבל זה לא משנה עכשיו. ומשם אני עשיתי סלקציה לתמונות שבהן בחרתי את התמונה הכי טובה. לאחר מכן פוטושופ ל4 תמונות, לשים בתוכנת עריכה, להוסיף מוזיקה וזהו. שבואו נהיה משפחה, בואו נהיה אנשים מאושרים שמאיזושהי סיבה גרים באותו מקום באינטרנט, וכן, זה הפך למטריד. יאללה ביי!